שלום חברים, כאן ליאור לוסטיק, אני בדרך עכשיו לקונטיקט לעשות אינספקשן לבניין. אתם מוזמנים להצטרף אליי בהמשך, לראות איך עושים אינספקשן לבניין, מה ההבדלים בין אינספקשן של מולטי פמילי לעומת סינגל פמילי. אני אתן לכם קצת לטעום קונטיקט, תראו מה מדובר, תראו איזה סוג של נכסים יש פה. אני הולך היום לרשת של ניהול, יש לי חברת ניהול שירשתי אותה בבניינים הראשונים, אבל תמיד אני פתוח לשיפורים ושינויים בגלל הכמות של הבניינים שנרכשים, אז כבר אפשר לקבל הצעות הרבה יותר טובות בעלויות הניהול, וזה למעשה מוריד לי את עלויות הניהול פר דירה. באופן כללי גם ההוצאות תחזוקה השוטפות ברגע שמדובר על הרבה דירות אז הן יורדות, כי את אותם חומרים ניתן, למשל קונים צבע, אפשר להשתמש בזה במה שנשאר לדירות נוספות. כל השיפוצים נעשים באופן אחיד בין הדירות השונות, אין סיבה שכל דירה תיראה שונה, אותו סוג של מטבחים, אותו סוג של אפליינסס, חוסך הרבה מאוד בהוצאות. אז אתם מוזמנים להצטרף אליי עוד מעט. אני 40 דקות מהבית שלי, כבר נכנסתי לגבול של קונטיקט, בגלל זה מאוד נוח לי גם להיות אנד-זון בשטח, דברים שהחברת ניהול צריכה אותי במקום. כמובן שאני גם לא ישר מקבל כל הצעה שהחברת ניהול נותנת, למשל להחליף גג, הם יתנו לי הצעה, רוב הסיכויים שאני אוכל להשיג מחירים הרבה יותר טובים על ידי הצלבה של מספר קבלנים. אז מן הסתם, עצם זה שאני יכול להגיע לשטח תוך שעה וחצי, שעתיים, טובות מאוד לעבודות בשטח. אז תצטרפו אליי בהמשך, עוד שעה בערך אני מבטיח לעלות לכם לייב מתוך האינספקשן עצמו. תראו איזה דברים חשוב לבדוק במולטי לעומת סינגל. ההוצאות הכלליות, למשל עורך דין של סינגל יכול לעלות לכם $800, במולטי זה יהיה $1,500. האפרייזל יותר יקר בגלל שמדובר על יותר יחידות, אבל מן הסתם ברגע שאתם מודדים את המחיר פר יחידה, אז המחיר פר יחידה מול סינגל פמילי כמובן שהוא הרבה יותר זול. זהו, אני מבחינת מימון של המולטי הספציפי הזה השגתי מימון מצוין של נעילת ריבית ל-10 שנים, ריבית של 5.47%. אם הייתי נועל ל-5 שנים הייתי מקבל אפילו ריבית פחות מ-5%, שזה פנומנלי, אבל אני מעדיף בעסקאות שאני עושה לשמור על סולידיות כמה שיותר גדולה, על קאש פלואו גבוה, שגם במידה והשוק משנה כיוון הנכס עדיין משלם את עצמו, שהמשקיעים לא צריכים להכניס כסף מהכיס אם פתאום צריך לעשות גג וכולי. אז המימון, דיברתי עם 58 בנקים, מצאתי בנק שנותן לי amortization, כלומר משך תשלום המשכנתא הוא ל-25 שנה, נעילת ריבית ל-10 שנים. אחרי 10 שנים הבנק פשוט מעדכן את הריבית, אני לא צריך לבוא ולחפש בנק אחר, פשוט הריבית מתעדכנת לפי ריבית השוק. עלויות סגירה של הבנק זה 1.25% מגובה הנכס, הרבה יותר נמוך מאשר לתושב חוץ, כמו שראינו את הפוסט של דניאל ששילם כמעט $30,000 לעלויות סגירה, אז מן הסתם לתושב אמריקאי עלויות סגירה הרבה יותר נמוכות. ואני הולך לראות היום מספר בניינים נוספים, אני אעדכן אתכם גם על זה. אז זהו, משתמע עוד שעה באינספקשן לייב. ביי חברים.